אני הבנתי מאוחר מדי באיזו סיטואציה אני נמצאת. כלומר, לא היה לי טוב. רק כשהונפה מעליי סכין, הבנתי שאני נמצאת בזוגיות אלימה. אני היום רוצח אותך, תתקשרי לאימא שלך שתכין בגדים שחורים, כי את לא תחי עוד עד מחר. מה ששבר אותי זה שאני רציתי למות בשלב מסוים, כי כבר היו לי התקפי חרדה שלא יכולתי לשלוט בהם. ואז היה את הסיפור של מיכל סלע, ואחרי זה ששירה איסקוב, וששירה איסקוב שיתפה, אז הזדהיתי. מה זה הזדהיתי? הזדהות מלאה לחלוטין. אם זה עדיין קשה לך לדבר על זה. כל פעם מחדש זה קשה. במיוחד השבוע הזה, זה לא נתפס. גם כל כך הרבה שנים אחרי, אני לא מאמינה שאני הייתי בסיטואציה הזו. ככל שתהיי חלשה יותר, קטנה יותר, מבודדת מהחברים ומהמשפחה שלך, הוא יוכל לשלוט בך, ובחיים לא תעזבי אותו. במשך חצי שנה, הנורות האדומות האלה בעצם הופיעו אחת אחרי השנייה. מתי את באה הביתה להכין לי לאכול, אני רעב. אם את לא באה הביתה, אני לא אוכל. ואם אני לא אוכל, אז אני כועס. למה את יוצאת עם חברות שלך? בואי נצא אני ואת. שזה יכול להיות מחמיא וכיפי. הוא רוצה לבלות איתי זמן. יחד עם זאת, הוא מבטל את כל הבילויים שלי עם כל החברות שלי. הגבול בין קנאה שהיא נחמדה ומחמיאה וכיפית, לבין קנאה שהיא אובססיבית, הוא גבול מאוד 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 דק, שמאוד קשה להבחין בו. היו הרבה נקודות ששמתי לב שמשהו לא תקין. פיזית לא היו מכות פיזיות כלפיי. זה היה אפס מאופס, פח אשפה. היה אסור לי לצאת מהבית. בוא נגיד ככה שב-11 שנים נפגשתי עם חברות 4 פעמים. זה. וגם זה עם הרבה בכי ותחנונים, אני חייבת לצאת, כבר קבעתי. אולי היה נותן לי. אבל החלטתי כן להישאר. מי שרוצה לשלוט בך, מי שמקנה לך, מי שאובססיבי כלפייך, הוא מכור לשליטה, לא אלייך. ואני פירשתי את זה לא נכון. אני חשבתי שהוא ממש אוהב אותי. ומהר מאוד את מבינה שהם משהו פה לא תקין. את לא יודעת לשים את האצבע. מה, יכול להיות שזה משהו בי? אולי אני לא בסדר. איך זה יכול להיות שהוא מסתדר עם כולם, ורק לי יש בעיה איתו? אז כנראה, זה משהו בי. אני זוכרת, זה היום שבת בבוקר, קמתי בבוקר ואמרתי לו, תקשיב, זה לא אתה, זה אני. ואני רוצה שניפרד. והוא אמר לי, למה? הסברתי לו בעצם את הסיפור שלי. הוא הבין אותי ואמר לי, אוקיי. שי ברכה. יום ראשון למחרת אני מגיעה לעבודה ואני מתחילה לקבל ממנו הודעות נורא נורא מוזרות. אני היום רוצח אותך, תתקשרי לאימא שלך שתכין בגדים שחורים כי את לא תחי עוד עד מחר. אמרתי כאילו, הוא לא יעשה שום דבר כי הוא לא מהטייפקאסט הזה. כי זה מה שאמרו לי פעם, שיש טייפקאסט של גבר אלים, והוא לא כזה. לא עובר רבע שעה, והוא נכנס למשרד, צורח בקולי קולות. את מתה היום, עם הסכין מונפת. אני באה לשחוט אותך. את מוכנה לזה? אני הייתי 4 ימים אחרי לידה, ואני ישבתי בחדר ואני ענקתי. כל מה שאני זוכרת זה שהילדה הגיעה אליי והיא כולה נפוחה ואני שואלת אותו מה עשית? והוא בעצמו רועד והוא לא יודע מה לענות לי. היא כנראה התנגדה לו. הוא ביקש ממנה לעשות משהו והיא התנגדה לו. הוא הניף אותה באוויר, אני לא יודעת איך בדיוק, והוא הטיח את הפנים שלה ברצפה. הוא נבהל כנראה שהוא מסוגל לעשות בכלל דבר כזה. היא דיממה המון, כולה הייתה היא החבירה, ופחדתי שהיא עומדת למות, הזמנתי אמבולנס. רק כשהונפה מעליי סכין, הבנתי שאני נמצאת בזוגיות אלימה. פתאום את מסתכלת על מי שאהבת, שבחרת בו להיות בן הזוג שלך, ואת רואה מפלצת.
ומה אחר כך? אני לא פניתי לאף אחד. אף אחד לא ידע מזה. כל כך התביישתי. כל כך התביישתי שהייתי בסיטואציה הזאת. צריכה רגע. אני יודעת שתכניסי את זה לכתבה, כי זה מה שאנחנו עושות. זה מה שאנחנו עושות. אני לא אלחס, כי אני יודעת, גם אני הייתי עושה אותו דבר. גם הייתי מכניסה את זה לכתבה. אני בן אדם מאוד דעתן, ובאותו רגע הרגשתי את הגוף שלי מתכווץ. אני זוכרת שהוא ממש שכב על הרצפה עם הסכין, וככה שוטרים עם שוקר חשמלי, והוא עדיין צועק. זה לא יעזור לך, את מתה היום. את יכולה לברוח, אולי לא היום, אולי מחר. אני, בסופו של יום, אני ארצח אותך. פתאום את הופכת להיות עוד אחת בסטטיסטיקה. ביקשתי מהמוקדנית להישאר איתי על הקו, עד שהגיע האמבולנס, והיא שאלה אותי מה קרה, אמרתי לה, אני לא יודעת. האמת היא שידעתי שהוא עשה את זה, אבל בחרתי... לא יודעת להסביר את זה. לא יודעת למה. למה לא אמרתי? בחרתי לא לדבר. בחרתי לשתוק. ברגע שהם עצרו אותו והוא היה עצור, אז יש כאלה שאמרו, תירגעי, זה נגמר. זה לא נכון, זה רק התחיל. מאותו רגע זה התחיל. אחרי כמה שנים את קמה ועוזבת? אחרי 11 שנים החלטתי שאני קמה ועוזבת. הייתי כל כך קטנה וחלשה שהגעתי למצב נפשי לא טוב. כתבתי מחברת, וכתבתי במחברת שאני מבטלת את עצמי בשביל הילדים. אני בת יחידה לאמא אחת, כאילו, רק אני ואמא שלי. והבטחתי לעצמי שאני לא אהיה אמא יחידנית לילדה אחת. כאילו, זה שחזר היסטוריה, ולא רציתי. חשבתי שאני יכולה לתקן, שזה יכול להסתדר, שאם אני אתמוך בו, אז הוא יתמוך בחזרה. בגלל זה נשארתי. זו אחת הסיבות שנשים, אגב, נשארות לפעמים. כי הן חוששות, זה איזשהו יצר הישרדותי כל כך חזק. הן דואגות לילדים שלהן, לעצמן, או אפילו לבן הזוג, שמאיים שהוא ישים קץ לחייו אם היא תעזוב אותו. הבנתי שזה לא תקין, כי גם לי מותר לחיות. זהו, החלטתי שאני עוזבת. חרדות ש... אין לתאר. בכל פעם שמישהי נרצחת ואני רואה את השם שלה, אני אומרת, זו הייתי יכולה להיות אני. אם לא היית סוגרת את הדלת של השירותים באותו יום מספיק חזק? כן. את חוששת להסתובב ברחוב, את לא יודעת מתי הוא יתפוס אותך, או איפה לצורך העניין. ואז עובר שנה. בית המשפט קבע כי הנאשם ביצע את העבירה בתיק שבו התלוננת. הוא ביצע את העבירה, הוא ניסה להרוג אותך. אך נמנע מלהרשיעו. עוד כמה שנים כשהוא ירצח את אשתו וזה יקרה. מלא אנשים יקומו ויגידו, כתובת הייתה על הקיר. פתאום כולם חכמים בדיעבד. הנה זה קרה. הוא ניסה להרוג אותי. פיצוי נפגע עבירה, שזאת אני נפגע עבירה. בסכום של 800 שקל. ישב שופט במערכת המשפט במדינת ישראל הנאורה. ותמחר את החיים שלי כקורבן בסכום של 800 שקל. אם חס וחלילה יקרה משהו בעתיד, איך אני אמורה להרגיש בנוח לפנות למשטרה? זה קורה לאחת משלוש נשים בעולם. בוודאי שזה עלול לפגוש את כולנו. מתי יגיע השינוי? מתי יגיע החוק הזה שיגיד, ברגע שגבר מניף את ידו, הוא נכנס לכלא? הרבה גברים פנו אליי ואמרו לי, שמי מירי אני. אני מוצא את עצמי בכל מיני סיטואציות בחיים, עושה את מה שאת מדברת עליו. זה אומר שגם אני עלול להגיע לסיטואציה כזו, ואני מרגישה הרבה חמלה כלפיהם, כלפי אותם גברים. זה לא מובן לי למה לא עזבתי. לא מובן לי. הייתי צריכה לעזוב הרבה קודם. היום אני מבינה את זה. זה משחרר לבכות ביחד. האמת שכן. לא יודע, זה מרגיש לי פתאום מקום בטוח, למרות שיש פה מצלמות, אבל אני מרגישה בטוחה, כי
אני גם כבר לא מפחדת. זהו. הפסקתי לפחד. אם פעם פחדתי, אז זהו. כבר מפחדת. נשים שנמצאות בסיטואציה הזו יכולות ללכת, לבקש עזרה, וזה אולי הדבר הכי חשוב שאפשר לומר, לבקש עזרה מקצועית. לא נפרדים לבד מבין זוג אלים. זה כמו לפרק מטען חבלה בידיים חשופות ובלי ניסיון ובלי ידע מקדים. שירה איסקוב כמעט נרצחה כשהיא אמרה לבן זוגה שהיא עוזבת, היא לוקחת את הילד והיא נסעת להורים שלה לפני החג. צריך לדעת איך לפרק את הדבר הזה בזהירות, בצורה נכונה, ואף פעם לא לבד. אף פעם לא לבד. זה, אבל אני כאילו מרגישה נורא צורך להגיד, אני לא יודעת אם אתן בזוגיות עכשיו או... לא, אז כאילו נורא בא לי להגיד לך... חוויה מתקנת. כאילו, שזה אפשרי, וזה לא מעגל כזה שאי אפשר לצאת ממנו, זה... זה היה, וזה קרה, וזה לא קרה כי משהו בך לא בסדר, כי את בוחרת גברים לא מתאימים ולא נכונים לך. שזה מה שחשבתי. יכול להיות שהגבר הזה זה ילד שראה את האלימות הזאת בבית שלו. הם אנשים שצריכים טיפול, הם זקוקים לטיפול. ונורא בא לי להגיד לך, היי, תראי, תראי אותי. כן, זו זוגיות טובה. מדהימה, תפוך חמסה. חמסה, חמסה. כן.